תשמיע כבר מבט לשגע אותי. רגע, יש בעיה. מה זה? זה עגל. ידעתי את זה. כן, טוב, תכניסי להילוך. עם קלאץ' חבובה. סליחה, לא יכולת לקנות אוטו אוטומטי? בחיית אדוני, איפה הכדורים שלי? אפשר גם בנבון? זה רגיעון של הדס נגד צפוניות כמוך. מעפו על ביאו ליצו. שנקין, צפון תל אביב, you know. לי את הכסף שלך ואני לא רוצה לראות אותך יותר. אותך לאבא שלי, אתה עוד תתגעגע אליי. יאללה, זאת שיעור 42, עוד לא שנייה. כפרה, תוריד את הרגל שלך מהגז, שימי קלאץ' וברקס ביחד, גמרת לי את כל הדלק. אבל מזיין, אני לא רואה שום דבר. אדוני ישמור, מה יש לראות? מה זה טלוויזיה? זה סינמה? תגידי כמה המספר שלך? 64. כמה? 64 אחרי תיאוריה. חודו מיכה, את עברת תיאוריה? כן? חודו מיכה. חודו, מה? אני חושב כדאי, תוותרי על רישיון, תישארי בבית, תרקמי שטיחים פרסים. אבל מזיין, אני רוצה רישיון. את חושבת זה אני קובע? מה פתאום? זה מה קוראים אותו אדון מיסטר טסטר קובע חושקלה. טוב, מה עכשיו? עכשיו ימינה, בעדינות, ברכות, לא בפראות, חודאי ישי בקון המנה. מזיין, אני לא מבינה דבר, אני לא מבינה כלום. אולי זה דבר בעברית. וואו, מה זה? זה מה קוראים אותו וישר. מעתה יורד גשם ורוצים לנקות את החלון. מה פתאום? את השתגעת, את לא שומעת את המסבר צועק אסילו, נגמר לי החשמל, אני מת. מזיין, אני לא רואה שום דבר, אני לא רואה כלום. מה זה? עמוד. תצביעי. את נורמלי? עזוב אותך, אחרי כל ה-120. אבל בעיר. בעיר, כן, מה זה משנה? העיקר סבבה. טוב, תעזבי את היד מהשלישי, מהרביעי, מהחמישי, מהשישי, אבל אין לי מהשישי באוטו. תגיד לי, מה אתה כזה לחוץ? כל ה-160. תיזהרי, הוא חום בפוליים. פגע בי, אמא. תיזהרי עליו. היה. כלב. שטיח. תאילנדי. פח. טוב, אני אגיד לך רק פעם אחת. תעצרי. טוב, אני מבינה לך פעם אחת, למה 70? תגידי, את צפויה! אתה אמרת לי לעצור, לא? כן, אבל למה עם האמברקס? מה המצב, אחי? מת עלי חבובה של בן אדם. בחור, זהו רגע מאוד חשוב בחייך. בוא נסיע את הרכב ונתחיל בנהיגה. דרך צלחה. ימינה. שמאלה. ושוב ימינה. בוא נעצור ברמזור. אתה מסתכל לאשכנזי מניאק, ככה נפתח את החצור. מה? רוצה טרם? בחור, הכנסת ראש חיים יכול להתבחס יותר. מה את רושמת שם? זה לא עניינך. ארסים היי. מי עוד? סלח לכם? כן? איך אומרים? Don't be sure. תגיעי לי פאגה, הלו. אז תגיעי לי פאגה. אתה יודעת שהסעויות כאלה משלמים בטסטי? אנחנו נעצור פה בצד. בחור, בוא נעשה פה חניות. שנתפטר ממנו כבר. נחשוב! נכשל, עברה. נכשל, עברה. בוקר מצוין.
שלום, אפשר להתחיל את הטסט שלי? כן. היד שלך. כן, כן. הטסט? תתני את הרדיו. מה? את הפלאפון. את הטוסטר, את יודעת. כוס קפה במנוע. המנוע. תגיד, איפה כאן המהלכים? המהלכים בשמיים. תגידי, מה את עושה היום בערב? תלוי בתוצאות של הטסט שלי. אבל, לזמן צמוד. בטח. אני רוצה לקנות מכונית, אני רוצה, אפילו יש לי תוכנית. בין עשרה עד 50-60 אני אוהב, אני בתוך מכונית מאחוריי, דולקות מיליון מכוניות, זה סתם חלום.